כשהייתי בת 14, הסתובבתי עם ארסים בגן העצמאות, אבל הייתי בלקרית, הכל שחור, חולצה, מכנסיים, כפפות, איפור, שיער צובת. קודם היו ריבים ומכות בין הארסים לפריקים. שנה אחר כך הפכתי לפרחולה, תוחה מסביב לשפתיים, חצאיות מיני, מחומצן. בגיל 16 הסתובבתי עם החבר'ה של רמת אשכול, ארסים דתיים כאלה, וחזרתי בתשובה. שיעורי גמרא, חצאיות. את גיל 17 ביליתי עם אפריקים, הרבה אלכוהול, כיכר חתולות, מעלות. אחרי הצבא נהייתי איפית, מעיינות, טבע, נוצות, הכל טוב ויפה. שנתיים אחרי זה התחלתי ללמוד ראיית חשבון במנהל עסקים, ונכנסתי חזק למסיבות טבע. את זה הכי אהבתי. זה מפגיש אותך עם אלוהים. אתה חושב שאתה גאון שימציא את העולם, שהולכים לעשות אותך הפילוסוף הכי גדול של כל הדורות, ולמחרת אתה שוכח מזה לגמרי. בגיל 28 שוב חזרתי בתשובה. נסעתי לאומן וביליתי הרבה בגבעות. דרום החברון, מצפה יאיר, סוסיה. עבדתי במסילה, שם פגשתי את בעלי. הייתי בת 31, שומרת שבת, והנפש שלי בגבעות. והוא נסע לעשות שיחות שלום בגרמניה עם ערבים. במבט לאחור אני מבינה שחיפשתי זהות. אנחנו אוהבים לחיות בלהקות, ולא ידעתי להיות בודדה בדרך שלי. שלב ההתבגרות האמיתי הגיע כשהפסקתי לחפש זהות. פשוט ויתרתי. היום אני נשואה, אימא, עובדת בבית ספר, בטיפול רגשי בילדים ותזונה טבעית. הרצונות האלה ללכת למסיבה עדיין קיימים, אבל הם הרבה פעמים מושתקים. בגיל צעיר נהייתי מודעת להבדל בין מבט של יצר לבין מבט נעים. שהוא פשוט קשר עין, כי את מעניינת מישהו. היום כולם בפלאפון, כל היום. ואולי קשר עין נוצר רק דרך הפייסבוק.